שהם לא ינסה אף אחד להגיע למקומות. אמא הייתה הכל בבית. אמא הייתה עובדת, אמא הייתה מורה. מי שהיה יושב עם הילדים, זה הכל היה אמא. וגם המצבים שאמא הייתה ממש קשה לה והייתה חולה, יושבת עם הילדה, גם אם קשה לה מאוד, יושבת ללמוד איתה. שמי מאיר בר ששת, אב לשישה ילדים. זכינו בסייעתא דשמיא, התחתן שלושה מהם, כאשר הבת האחרונה התחתנה רק לפני חודשיים. אשתי עליה שלום, גלית רות בר ששת, חולה אונקולוגית, יומיים לפני הטיפול האחרון שלה באיכילוב, היא רצתה לדבר, פתאום היא לא מצליחה להוציא מילים, ואז בגלים גרורת מוח גדולה עם חמש גרורות קטנות, לבצקת סביב הגרורה הגדולה. הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נתנסה בעוד ניסיון, ניסיון הקורונה. בשבת פרשת שירה קמתי לראות מה שלומה, ואני רואה אותה יושבת על המיטה ומנסה לנשום, וקשה לה. שבועיים נאבקת על החיים, עד שנאלצו להנשים ולהרדים אותם, ומשם אלו יצא. עמדנו שמה, אמר לי הבן, אבא, אתה לא תחזיק מעמד לראות את אמא. אמרתי לו, אתה תדאג. השם נותן בשעות האלה כוחות. אני רוצה לומר לכם בכנות גמורה, אתם יכולים לבדוק את הדברים מהשורם במערכת הבנקים. לא יכולתי אפילו לקנות לתכריכים. חלקה לקבורה, לא היה לי אפילו כסף בצד לתת להכל. תקופת העיר, קחו את זה על עצמם. ביכולתכם לסייע לי לצאת מהסבך הגדול הזה, למען ששת הילדים, שנוכל תמיד להעניק להם את מה שהם צריכים. אני רוצה לפנות אליכם, אין לנו על מי להישען, ובאמת זה דבר שהוא, אנחנו זקוקים לו. כל המסייעים יבורכו, והצדקנית הגדולה מן השמיים, שתמליץ טוב בעדכם, ושנזכה כבר מהר, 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 לראות בנחמת ציון ובניין ירושלים, אמן.